הכל החל לפני 15 שנים עם חלום. חלום של 3 אנשים על כישרון, קצב, צבע, מוזיקה, אנרגיה ויצירתיות מתפרצת. החלום צמח והפך לקבוצה בינלאומית של אומנים החולקים את היצירתיות ושמחת החיים שלהם עם מיליוני אנשים בכל רחבי העולם. החלום הפך למיומנה. כיום מיומנה היא קבוצה בינלאומית הידועה באיכות המופעים אותם היא מעלה. הקבוצה פיתחה שפה ייחודית משלה, תערובת מהפנטת של קצב, תנועה, הומור ותחכום בימתי. שפת מיומנה. מיומנה הינה קבוצה עצמאית מבחינה כלכלית ואינה נתמכת או מסובסדת על ידי גופים מסחריים, עירוניים או ממשלתיים. מזה 12 שנים ממוקם בית מיומנה הכולל תיאטרון, סטודיו ומשרדים ביפו העתיקה, ובו מרוכזת כל פעילות הקבוצה. ב-15 שנות פעילותה, מיומנה העלתה מספר מופעים לקהל הרחב ולכל המשפחה. מיומנה הופיעה מול למעלה מ7 מיליון צופים, ביקרה בלמעלה מ30 מדינות, וכ90 ערים מרכזיות סביב לגלובוס. כמעט בכל ערב מעלה הקבוצה מופע באחת מהערים המרכזיות בעולם. 2 מיליון spectateurs. 24, 56 de London. מיומנה! It's your turn. קבוצת מיומנה מונה כיום למעלה מ100 חברים המגיעים מ20 מדינות שונות. אלפי אודישנים נערכו ברחבי העולם כדי למצוא את האומן המוחלט של מיומנה, שיכול לרקוד, לשחק, לשיר ולהדהים עם המיומנות האישית שלו. 50 אומנים נבחרו באופן קפדני. כולם עברו הכשרה ארוכה ואינטנסיבית שכללה שיעורי קצב, משחק, תנועה ומוזיקה, ורכשו מיומנויות נוספות. כל אחד מחברי הקבוצה מביא איתו את המיומנות המיוחדת והאישית שלו. כיום, מיומנה עוסקת במגוון רחב של פעילויות, הכוללות ניהול עמותה למען הקהילה, ללא מטרות רווח. מיומנה מרחיבה את פעילותה למעורבות חברתית ופעילויות חינוכיות המאפשרות לקהל הרחב להתנסות בשפה הייחודית והחווייתית של מיומנה. שפה אליה כל אחד יכול להתחבר, ללא תלות בגיל, מגדר, דת או מקצוע. כחלק מחזון הקבוצה של שיתוף ביצירתיות, מיומנה פיתחה סדנאות מקצועיות למגזר העסקי. שימוש במגוון האומנותי של מיומנה מאפשר קידום של תהליכים מקצועיים כגון עבודת צוות, הבעה עצמית, יצירתיות, ונושאים נוספים הרלוונטיים לעולם העסקים כיום. היצירה האחרונה של הקבוצה, מומנטום, חוקרת את הקשר בין זמן וקצב, תזמון וסינכרון. ישנו שימוש באלמנטים בימתיים שפותחו במיוחד על ידי מיומנה, ושימוש בחיישני תנועה ובטכנולוגיית עריכת וידאו חדשנית. מיומנה היא האנשים שבה. היא נולדה וצמחה מאהבה,
ומסירות. מיומנה מסמלת אומנות ללא גבולות, חופש יצירתי ואהבת חיים.